שלום לכולם, כאן שפרה נחום מאתר תבשילים וחלומות. היום אני מכינה צלי בשר, בשר שריר עם קציצות וזיתים, תבשיל בסיר מאוד גדול לכל המשפחה, תבשיל משגע. אז אנחנו מתחילים. יש לי כאן סוטאז' גדול שאני חיממתי אותו על להבה גבוהה כשתי דקות. כעת אני מכניסה לתוך הסוטאז' 3 כפות שמן. השמן התחמם מאוד מהר, כיוון שהסוטאז' ממש לוהט. אני מוסיפה 2 בצלים גדולים שפרסתי לחצאי טבעות, לסיר. אני מכניסה... אני מתגנת את הבצלים עד הזהבה, זה יקרה מאוד מהר. הבצל נעשה שקוף ואני רואה שהוא הזהיב. זה הזמן להוסיף קוביות בשר. יש לי כאן בשר שריר, שזה בשר שמיועד לבישול ארוך. אני מוסיפה לסיר 1 קילו בשר שריר. תשתמשו בסיר כמה שיותר גדול, כי אני מזכירה לכם שזה גם בשר וגם קציצות וגם זיתים. כעת אני אמתין שתהיה לי צריבה של הבשר מכל הצדדים והבשר ישנה את הצבע. ברגע שאני רואה שהבשר משנה את הצבע, אני הופכת אותו. אני מוסיפה 3 כוסות מים רותחים. אני מוסיפה עלי דפנה. 5 עלי דפנה רק בשביל שיתנו לי קצת טעם. לפני שאני אוסיף את הקציצות והזיתים, אני אוציא אותם מהסיר. אני רואה שנוצר קצף מעל. אתם רואים? קצף מעל הבשר. אני דואגת להוציא תמיד את הקצף ולזרוק אותו. תסתכלו. פשוט להוציא ולזרוק. אני רואה שהמים הגיעו לרתיחה. אני מנמיכה להבה, סוגרת מכסה ומבשלת 3 שעות. בינתיים אני עוברת לבישול הזיתים ולהכנת הקציצות. אני מניחה סיר עם מי ברז על להבה בינונית. אני מוסיפה 2 פחיות שימורים של זיתים ששטפתי אותם פעמיים. ואני ממתינה לרתיחה. וברגע שהמים ירתחו אני אחליף מים ושוב אני אביא לרתיחה. אז אני ממתינה. בינתיים שהזיתים מתבשלים, זה הזמן לקצוץ 0.5 מארז פטרוזיליה ובצל לקציצות. המאסטר סלייסר עושה חיים קלים בעניין הזה. אני מכניסה את הבצל והפטרוזיליה לקערה. 700 גרם בשר טחון, 2 ביצים, כפית מלח, כפית פפריקה מתוקה, 0.5 כפית פלפל שחור וכפית קימל, 3 כפות גדושות פירורי לחם או קמח מצה, ממש גדושות, כף אבקת מרק עוף. מי שלא רוצה להוסיף מרק עוף, זו לא חובה, תוסיפו עוד 0.5 כפית מלח. אני מאחדת את כל המרכיבים יחד. אני רואה שהמים הגיעו לרתיחה. מה שאני אעשה עכשיו, אני אסנן את הזיתים מהמים, אני אוסיף מים קרים ואני אביא לרתיחה שנייה. שוב מילאתי את הסיר במים קרים, סיננתי את הזיתים ושטפתי אותם במים קרים, אני מחזירה אותם לסיר להרתחה האחרונה. בינתיים אני מכינה את הקציצות. עד שהזיתים שלי ירתחו הרתחה שנייה. תהיו נדיבים, קציצות גדולות. התקבלו 17 קציצות.
והקציצות שלי ממתינות לטיגון. אני רואה שהמים הגיעו שוב לרתיחה. אני מסננת מהנוזלים, שוטפת במים קרים ומניחה בצד. סיננתי מהנוזלים, שוטפתי במים קרים, אני מניחה את הזיתים בצד. כעת אני אתגן את הקציצות, אני מלהיטה מחוות הלהבה בינונית. אני מוסיפה חצי כוס שמן. אני ממתינה שהשמן יתחמם. אני מוסיפה את הקציצות במחוות. חלפו שתי דקות, אני הופכת את הקציצות. ואני מתגנת אותם שתי דקות נוספות. חלפו שתי דקות נוספות, אני מוציאה את הקציצות מהמחוות. הקציצות והזיתים ימתינו לבשר. את התהליך הזה ניתן להכין יום, יומיים לפני. פשוט תחסו בניילון נצמד את הזיתים ואת הקציצות, תכניסו למקרר, וניתן להמשיך את התבשיל גם מחר או מחרתיים. אני אמתין שהבשר יהיה מוכן, ואני כבר חוזרת אליכם. חלפו 3 שעות. אני מוסיפה תבלינים, כף קדושה, לימון כבוש. אני אוסיף עוד כף. כפית פפריקה מתוקה, חצי כפית פלפל שחור. כפית קדושה קימל, חצי כפית קורקום, כפית מלח, ואני מערבבת. אני אוציא את עלי דפנה מהסיר. הרוטב הוא רוטב חמצמץ, אני אגביר טיפלי את הלהבה. אני מוסיפה כף קדושה, ממש קדושה, רסק עגבניות מרוכז. וכף נוספת נכנסת לסיר. סך הכל 2 כפות רסק עגבניות. כף שום קטוש. גם כן יוסיף המון המון טעם לתבשיל. ובזה הרגע סיימתי את הטיבול. אני אזיז את קוביות הבשר. אני אעשה מקום לקציצות. ואני מכניסה את הקציצות פנימה לסיר. ואחרונים חביבים נכנסים לסיר הזיתים. גם כן, בתוך הרוטב. בשלב הזה הבשר ממש ממש רך. בישלתי אותו 3 שעות והוא התרכך. אתם יכולים לבדוק אחרי 2.5 שעות, אם הוא התרכך לכם אחרי 2.5 שעות, אז תכניסו את הקציצות והזיתים פנימה אחרי 2.5 שעות. פשוט תבדקו. סכין שחודרת ממש בקלות בתוך הבשר, מעידן בשר מוכן ורך. זהו. כל שנותר לי הוא לחסות במכסה. אני מנמיכה להבה ומבשלת 0.5 שעה נוספת. חלפה 0.5 שעה, התבשיל שלי מוכן. אני מקבל להבה ואני ממתינה קצת לצינון, ואני כבר אגיש אותו ואני אראה לכם איך הוא נראה בצלחת. פשוט נראה מדהים. זהו.
אני מקווה מאוד שנהנתם, ונשתמע במתכונים הבאים.